especial de México. Iowa! We already buy more of your exports than any country in the world. It is wonderful to be back to Mexico when we do to Brazil, Russia, India, China. שוק של כמה דקות, בכי תמרורים חצי שעה, ואז החלה. הילדים שלי אף פעם לא ראו אותי בלי, וגם לימור אשתי לא ראתה אותי. חשש מאוד גדול. איבוד גבריות, איבוד כוח הרתעה. אם הבת שלי תבוא אליי ותגיד לי, אבא, ככה אני רוצה שתהיה, כמה זמן שהיא רוצה. האמת שאני מתרגש מאוד, אני לא זוכר את עצמי מתרגש ככה. איזה יום שמח, יום של הפתעות. יש פה הרבה סימני שאלה, אבל ציפייה. בוא נעשה את זה, בוא... שלום. שלום. יואו, אימא'לה. יואו. אמיתי, על מה אתה מסתכל? אני מסתכל על המראה, מתי הוא בא, אבל אני כאילו על זה. מה, מי צריך לבוא? אבא? גם הוא תירוץ. מי זה רוצה? אתה לא מתייחס ללקוחות. כמה זה עולה? זה אפשר לראות, 59 שקלים. כן? כן. זה פורצלן. עד עכשיו היית מרשים, עכשיו רואים כמה אתה יפה. אוי, נו באמת. פישפישונת! אוריקל! איפה רוח? אתה נראה בחץ. לא. זה הזמן להתגלית. לא יראו את הזקן שלך. אני לא מאמינה שככה אתה נראה. אני מרגישה שאני בוגדת בך, זה מוזר נורא. יואו, אתה צוחק עליי. כן, ככה אני מזהה אותך? לא יאמן. חוץ מהילדים, שזה נראה לי כבר שווה את הכל, תחושה של רוח, של שמש, שמש מלטפת על הפנים בלי זקן, זה משהו... צ'ופקו, יפה לך. כן? אני לא שולל שזה פרק חדש בחיים, יש מצב. So I've come to Mexico because I think it's time